אוקיי, דוגמאות. 1. פתור את המערכת הבאה. x ועוד 2y ועוד 3z שווה ל-6. 4x ועוד 5y ועוד 6z שווה ל-15. 7x ועוד 8y ועוד 10z שווה ל-25. נעביר פתרון. נעביר למטריצה ונדרג. אוקיי. אז 1, 2, 3, 6, 4, 5, 6, 15, 7, 8, 10, 25. כן. כל זה מערכת אחת, כן. זה מערכת עם 3 משוואות ו3 נעלמים. מערכת עם 3 משוואות ב3 נעלמים. בסדר? אוקיי. טוב. אוקיי. אז נעבור למטריצה ונדרג. הצעד ראשון, עכשיו אני הולך הכי לאט שאני יכול, כי לפחות בדוגמה הראשונה, שנייה, שלישית, צריך להראות לכם איך עובדים. אחר כך נרוץ יותר מהר, אבל בשלב הראשון נעבוד הכי לאט שאפשר. מה אני צריך לעשות? אני צריך, ברגע שאין לי פה 1 למעלה, אז יש לי איבר שונה מ-0, לכן אני עכשיו מה צריך לעשות? הוא יהיה מוביל כאשר נגיע למדורגת. כאשר המטריצה היא לא מדורגת, אני לא מדבר. מוביל זה רק במדורגת. אוקיי. מה אני צריך לעשות? לאפס, לא, לפני הלהחסיר. לפני הלהחסיר. מה אני צריך לעשות? לאפס את 4 וה-7, נכון? למה? כי אני רוצה לייצר את המדרגה הראשונה. נכון? אני רוצה לייצר מדרגה. נכון? אז אם יהיה לי פה איבר שונה מ-0, צריך שמתחתיו יהיה איברים שהם 0. אז מה אני צריך לעשות? אז אני עושה 2 צעדים, והם R2 מקבל R2 פחות 4R1, ו-R3 מקבל R3 פחות 7R1. זאת אומרת, אני צריך באמצעות ה-1 לאפס את ה-4 וה-7. לכן אני מוריד מ-R2 4 פעמים R1, ומ-R3 7 פעמים R1. כן. אם למעלה היה 2, אז זה היה בראשון 2. עם מה? אם למעלה היה במקום 1, 2, אז זה היה R2 פחות 2R1? כן. אנחנו תכף, כאשר אני אגש להוכיח את המשפט הזה, אתה תראה מה הגורם שאני מכפיל בו. ברגע שלמעלה זה 1, זה נוח לי, כי זה הוא, אבל באופן כללי זה מה שבשורה חלקי מה שכתוב למעלה. שורה שנייה ושורה שלישית. R2 זה שורה שנייה, ו-R3 זה שורה שלישית. אוקיי. למה צריך לשאול את החץ הזה ל-R2? מה? R2 פחות 4, חץ R2. אתה מכניס לתוך R2, R2 פחות 4R1. זאת אומרת, אתה עושה השמה. לתוך R2 אתה מכניס R2 פחות 4R1. ואותו דבר גם פה. אוקיי. אז מה יוצא לי? השורה הראשונה נשארת אותו דבר. עכשיו אני מתחיל לטפל לאט לאט בשורות הבאות. הראשון זה 0, כי זה בדיוק מה שבניתי. זה 4 פחות 4 זה 0. 5 פחות 4 פעמים 2
מינוס 3. 5 פחות 4 פעמים 2 זה מינוס 3. 6 פחות 4 פעמים 3 מינוס 6. 15 פחות 4 פעמים 6 מינוס 9. אני עושה עוד פעם, אני לוקח את השורה הזאת, מפחית ממני 4 פעמים בשורה הזאת. 4 פחות 4, 0. 5 פחות 4 כפול 2, מינוס 3. 6 פחות 4 פעמים 3, מינוס 6. 15 פחות 4 פעמים 6, מינוס 9. בסדר? עכשיו הגענו לשורה השלישית. 7 פחות 7, 0. 8 פחות 14 זה מינוס 6. 10 פחות 21 זה מינוס 11. 25 פחות 42 זה מינוס 17. יופי. הלאה. אז עכשיו בתהליך הזה יצרנו את המדרגה הראשונה. נכון? עכשיו אנחנו רוצים, הגענו לפה, פה יש שוב כבר איבר שונה מ-0, אז מה אני צריך לעשות? לאפס את מה שמתחתיו. אני רוצה לאפס את המינוס 6. מה אני אעשה? נכון מאוד. מה שאני עושה זה, R3 מקבל R3 פחות 2R2. יש למישהו הצעה אחרת? לא או. לא, אני שואל אם למישהו יש הצעה אחרת. התשובה היא זהו. עכשיו אני בכוונה אומר פה, מישהו בכוונה משך אתכם לכיוון הזה, לא לעשות, אני אומר, אני כבר שם את זה X, שלא תעתיקו, שלא תחשבו על זה. R3 מקבל R3 ועוד 3 R1. זה אסור לי לעשות, למה? למה זה אסור לי לעשות? כי ברגע, אם אני אשתמש עכשיו בשורה הראשונה כדי לאפס את השלישית, האיבר הזה יהיה שונה מ-0, ואני ארוס את הדירוג, נכון? זאת אומרת, זה אסור, פעולה, בואי תחי, היא חוקית, אבל היא... בדיוק. פעולה שתהרוס את הדירוג. איך הגעתי ל-2R2? אני צריך למינוס 6 להוריד פעמיים מינוס 3. ולכן אני מקבל 0. בסדר? מה אני מקבל? 1, 2, לא, מההתחלה. 1, 2, 3, 6, 0, מינוס 3, מינוס 6, מינוס 9. בשני אלה לא נגעתי. ועכשיו 0. מינוס 6 פחות פעמיים מינוס 3 זה 0. מינוס 11 פחות פעמיים מינוס 6 זה 1. ומינוס 17 פחות פעמיים מינוס 9 זה 1. זהו. האם הגעתי לצורה מדורגת? כן. עכשיו הגענו... רגע, לאט לאט. הגענו לצורה מדורגת. על מה? מינוס 6 פחות פעמיים מינוס 3 זה 0. מינוס 11 פחות פעמיים מינוס 6 זה 1. מינוס 17 פחות פעמיים מינוס 9 זה 1. בסדר? אוקיי. עכשיו הגענו לצורה מדורגת. עכשיו אני בא לסמן את המקדמים המובילים. כל הירוקים שסימנתי הם
מקדמים מובילים. נכון? לכן מה אני יודע? לכן מה אני רואה? אני רואה רגע, לפני הערך, השנייה, אני עוד לפני זה, אני מגיע לזה, תאמין לי עוד כמה דקות. יש לי עוד שלב אחד לפני. במערכת זו, אין שורת סתירה, שאנחנו עוד לא יודעים מה זה, אבל אין אותה. אין שורת סתירה. בדיוק. ויותר מזה, וכל המשתנים מובילים. נכון? כי לכל משתנה יש מקדם מוביל בעמודה שלו, נכון? כי לכל משתנה יש מקדם מוביל בעמודה שלו. לכן יש למערכת פתרון יחיד. זהו. לכן יש למערכת פתרון יחיד. יופי. עכשיו נחשב אותו. בסדר? נחשב אותו. נחזור למשוואות. x ועוד 2y ועוד 3z שווה 6. מינוס 3y מינוס 6z שווה למינוס 9. ו-z שווה ל-1. נכון? משימים? זה תרגום של המערכת הזאת לזה, למשוואות. נכון? משימים איתי? אוקיי. מה אני עושה עכשיו? יודע את z שווה 1, עושה הצבה לאחור, נכון? ואני מקבל מה? ש-y שווה y שווה ל-1. נכון? ועכשיו אני עושה עוד פעם הצבה לאחור ואני מקבל? נכון. יופי. לכן פתרון המערכת הוא x, y, z, תזכרו שאנחנו צריכים לכתוב אותו כענייה שלישייה, מה שאתם רוצים. אז זה הפתרון. 1, 1, 1. עכשיו, זאת אומרת שאם עכשיו תציב 1, 1, 1 במערכת המקורית, תקבל תשובה לכל המערכת. אבל בצורה יעילה, זאת אומרת בצורה טכנית יעילה. בוודאות אני יודע שזה הפתרון היחיד, כי כל המקדמים הם מובילים. כל המשתנים הם מובילים. זה היה דוגמה מספר 1. זה פתרון יחיד, ואחרי זה מצאתי אותו. מה זה אומר גיאומטרית? שיהיה לי 3 מישורים, ויהיה לי נקודת חיתוך אחת משותפת בין כולם. גיאומטרית. כן, כל משוואה היא מישור. יש לנו 3 מישורים שנחתכים בנקודה אחת. לצייר את זה. יהיה לך 2 מישורים שנחתכים. זה מישור אחד, זה מישור אחד, זה מישור שני, זה נותן לך ישר חיתוך, ואז בא לך ישר שלישי. עוד פעם, מישור אחד. עוד פעם. מישור אחד, מישור שני, ואז יש לך ישר חיתוך כאן, ואז המישור השלישי חותך כך. כן. אם מספר המשוואות קטן ממספר הנעלמים, זה לא אומר? לא אומר כלום.
לא חייב, אפריורי לא חייב לומר כלום. כלומר, נשאלה שאלה, האם יש קשר בין היחס בין המשוואות לנעלמים לבין הפתרון? לא הכרחי. יכול להיות לך 3 נעלמים ו2 פתרונות? יכול להיות הרבה מאוד דברים שאתה לא היית מצפה להם.